שרה ואני מבכים את פטירתו של אהוב נפשנו, משה ארנס. מישה מורי ורבי תרם תרומה עצומה לישראל, פטריוט ענק. מאז שנפגשנו לראשונה, נפשותינו נקשרו זו בזו, וליווינו אחד את השני במסע החיים. לפני כמה שבועות ביקרתי אותו בביתו. הוא היה צלול, חד קטר, מופלא בהדרו, מופלא באצילות נפשו. היה שלום, מישה. נעמת לי מאוד. אהבתי אליך כאהבת בן את אביו.